חיים, שלום לך. שלום. פרץ פה ויכוח סוער ואתה חייב לפתור אותו. האם אתה כבר פרופסור באוניברסיטה? האמת היא שאני, איזה נושא מעניין. יש לי תעודה שאני פרופסור מאוניברסיטה בארצות הברית, ששם היה לי קשר איתם, אבל מאחר ואני עוסק בעריכת דין, אני לא רוצה להטעות את הלקוחות שלי שיחשבו שמקבלים שירות מפרופסור לפילוסופיה אגב טיפול משפטי. אז אני דוקטור למשפטים, פרופסור לפילוסופיה, כדי לא לבלבל את הלקוחות, אני משתמש רק בתואר דוקטור. אני רוצה להגיד לך, חיים, מה יצא מהדיבור הזה? יצא שפעם ראשונה מזה כמעט 15 שנים שאני מכיר את הרב ידידי חברי, הרב יצחק זגה, ששנינו צודקים. זה עוד לא קרה לך, נכון? גם הזמן. כן. טוב, חיים, שמע, אנחנו נתכנסנו פה היום לדיון בסוגיה שמסעירה את רוחנו, ואת רוחה של המדינה מסעירה ותסעיר ועדת חקירה. אני שמתי על השולחן ועדת חקירה ממלכתית. טל ברקאי אמר לי, רק לא ממלכתית, נדמה לי שגם אתה. כן, ופה בוודא. התפצל הדיון, ואנחנו הולכים לוועדת חקירה לא ממלכתית. מה כן? בוא, פרש את זה, נמק את זה, פתח את זה. הסיטואציה היא מאוד מורכבת. במדינת ישראל יכולה להיות ועדת חקירה ממלכתית, יכולה להיות ועדת חקירה פרלמנטרית, יכולה להיות ועדת חקירה שאחד השרים ממנה. הבעיה היא לא בעצם הדרישה לוועדת חקירה, זה חיוני וזה הכרחי. הבעיה העיקרית היא מי יהיו החברים באותה ועדת חקירה. לצערי, ואני אומר את זה לצערי, ומעולם לא אמרתי את זה, ואתם הראשונים ששומעים את זה ממני, אני לא סומך על אף אחד במדינת ישראל, לא מימין ולא משמאל, שיוכל לגשת לבדיקת הנושא הזה, במנותק מהדעות האישיות והפרטיות שלו. כמו שופטים, ואני כבר טוען את זה הרבה שנים, לא ניגשים אל התיקים שמובאים בפניהם, בעיקר בתיקים בעלי רגישות ציבורית, שמנותקים מהדעות הקדומות שלהם, נכון, ומעולם הערכים שלהם. אבל יותר מזה, פרופסור שיין, או דוקטור שיין, או רבנו חיים. תקרא אתה... לחיים שיין. כן, בשמחה. אנחנו עומדים מול מציאות מאוד מורכבת, משום שוועדת חקירה ממלכתית, כמו שאתה יודע, נשיא בית המשפט העליון ממנה, והוא יכול למנות רק שופט, ולכאורה מערכת המשפט היא חלק מהבעיה, היא עצמה חלק מהבעיה. ברשותכם, אני הייתי שמח אם בהפקה יכולים לשים לנו את הסרטון של ארגון תורת לחימה וקוממיות, שמתאר את הקשיים ואת החלק המשמעותי מאוד של פסיקת בגץ בהחלשת צהל. בואו נראה את הסרטון. האם קיר הברזל נסדח? בשנות ה-80 קידם ברק את זכות העמידה. כל אחד יכול לעתור על כל דבר, ואת עילת הסבירות. שופט יכול לפסוק לפי רצונו ולא לפי כללי המשפט. 1992, הושלמה המהפכה החוקתית של אהרון ברק, חוק כבוד האדם וחירותו. כבר באותה שנה מונע אהרון ברק גירוש של 400 מחבלי חמאס ללבנון על ידי ממשלת רבין. מבצע חומת מגן. לראשונה בתולדות מדינת ישראל ובאופן שלא קיים בשום מקום בעולם, עשרות ארגוני שמאל עותרים נגד צהל בעיצומו של המבצע. שוב 2002, בגץ מנע גירוש משפחת מחבל מתאבד לעזה. בגץ מורה לצהל להקפיא את הריסתם של כ-20 בתים סמוך לציר כיסופים בעקבות עתירת חבר הכנסת מוחמד ברכה. מבתים אלו שכונו בתי בגץ, נורו ונרצחו. סמל ראשון אמיר מנסורי, השם יקום דמו. אהובה אמרגי, השם יקום דמה. ב-2004, טלי חטואל ונוטיה, השם יקום דמם. 2007, מפקד אוגדת היוש, יאיר גולן, ננזף על נוהל שכם. עדאלה עתרו, ועתירתה מתקבלה. קידומו עוקב למשך שנה. 2008, עתירה לבגץ נגד הרס בית המחבל, שרצח 8 בפיגוע במרכז הרב. 2014, עתירה לבגץ נגד הרס בית המחבל, אחרי הפיגוע בבית הכנסת בהר נוף. בגץ מונע הרס בית המחבל שירה בחבר הכנסת יהודה גליק בגלל חוסר מידתיות. במבצעים בעזה מגיעה אסתר חיות לקריה כדי לפקח על פעילות צהל. אסתר חיות יושבת בקריה, מפקחת על פעילות צהל. מה, אתה מבין?
מה עושים עם כל הדבר הזה? ועכשיו אומרים לנו ועדת חקירה ממלכתית לשים את אותם שופטים שהם יחקרו את כל האירוע כשהם חלק מהבעיה לכאורה. רגע, בוועדת חקירה ממלכתית, מי שממנה את הרכב הוועדה זה נשיא בית המשפט העליון, בקשה. או במקרה שלנו ממלא מקומו. זה לא אומר שהוא ימנה, זה לא אומר שהוא ימנה רק שופטים, הוא ימנה בוודאי לרשות הוועדה, הוא ימנה שופט או שופטת מבית המשפט העליון, וימנה קבוצה של חברים. אני לא סומך על מי שימנה את הוועדה, אני לא רואה חברי ועדה שבאמת יוכלו למצות את העובדות ואת הפרשנות של העובדות במנותק מתפיסות העולם שלהם. לצערי במדינת ישראל הסיפור הזה נגמר. אני רוצה גם לומר שכשהייתה ועדת אגרנט, גם שם הוועדה עם הנשיא אגרנט ואנשים חשובים אחרים, גם שם הם הוציאו מהבדיקה שלהם את הדרג המדיני. הם התמקדו אך ורק בדרג הצבאי. אז אני אומר, ועדת חקירה היא למעשה במדינת ישראל גוף בעל משמעויות פוליטיות. נכון. הציבור במדינת ישראל לא יקבל את מסקנות הוועדה, בין אם זה יהיה הציבור משמאל או יהיה הציבור מימין. אז מה יועילו חכמים בתקנתם? ועכשיו חיים, אולי אם כן השאלה, אז אמרנו מה לא, אנחנו יודעים שוועדת חקירה ממלכתית בוודאי בעת קרע כה כבד כמו שהוא קיים בחברה הישראלית ברובה. השאלה היא, אחד, מי אם כן ימנה ומי אמורים להיות חברי הוועדה אם כך? אז אני אומר שוב, אנחנו נמצאים במצוקה גדולה. כי מי כן? שימנה, אנחנו במצוקה גדולה, מי שימנה את חברי הוועדה, בין אם זה בית המשפט או בין אם זה הכנסת או מי שזה לא יהיה, הציבור לא יקבל. חיים, זאת שלי, אמרת. כן, כן, או, בבקשה. ההצעה שלי להביא חברי ועדה מחוץ לארץ. להביא אנשים מחוץ לארץ. להביא מחוץ לארץ אנשים בעלי יכולות מיוחדות, בעלי כישורים, שהם יבואו ויבדקו את העניין. ואז אנחנו יכולים להיות בטוחים שהפוליטיקה הפנימית לא תהיה מעורבת בתוך החקירה הזאת. ואז כל סודות לי. מדינת ישראל יהיו חשופים בפני אותם אנשים מחוץ לארץ. קצת בעייתי העניין, לא? אני לא יודע מה זה כל סודות מדינת ישראל, כל מה שקרה... שחשפו בוועדה. כל מה שקרה, ודרך אגב, ואם זה יהיה חבר'ה ישראלים, והם יחתמו על העובדה שהם לא יגלו סודות, לא יהיו הדלפות, מהוועדות הסודיות ביותר במדינת ישראל יש הדלפות. אז ממה כן. אנחנו דואגים? אני רוצה בריק. שהציבור יקבל... כמאמן את הבדיקה ותוצאותיה. לפני בריק, לייקים, אנחנו חוזרים ומבקשים ומזמינים אתכם. אנא, לייקו לנו לייקים. בריק. אני לתומי חושב שעוד אפשר למצוא, אני דרך כלל מסכים איתו שיש בעיה מאוד קשה למנות אנשים דוקטור חיים שיין. חיים, כן. אנחנו מכירים, אני מכיר את חיים. אני מסכים עם חיים שיש היום בעיה מאוד אקוטית וקשה לבחור אנשים שעשו את ועדת החקירה, משום שהרבה מאוד מוטים לצד זה או אחר, על פי אידיאולוגיה, על כולם. פי תפיסה. לא כולם. אני עוד מאמין שאפשר למצוא במדינת ישראל 10. נו. מורמים מעם. תן דוגמה 2. לא, עזוב. לא אתן שמות. יכולים להיות גם בני 80 פלוס. אתה, לא? אני מוכרח להגיד, אתה תאר לי דמות שנמצאת בראש שלי. מוכרח להגיד לגלות, יש קרבה משפחתית בינינו. בסדר, נתגבר. פרופסור נחום רקובר. איש משפט, איש רוח, בין כמה הוא, אדם דרך ישר. בין כמה הוא. בגילך בערך. אני בא ואומר, לא יודע בין כמה, אני זו את האנשים שהיו מעורבים. יש ביניהם עשור ומעלה. רק שנייה. כן. אני בא ואומר, לא את האנשים שהיו מעורבים בקשרים עם המשרד הביטחון לבית העסוקה כן. וחברים ומה לא הם יגידו. מערכת. והם יורים בנגמש וכל מה שאתה רוצה. וכל אחד יש לו, לקחת את הגיל היותר מבוגר. אנשים שבעצם כל כולם נלחמו רך ורק לטובת מדינת ישראל, שראו בעיניהם טובת המדינה ולא אינטרסים אישיים וכו. נמצא את העשרה האלה, גם מבחינתי שיהיו בני 80 ומעלה. נעביר להם את כל הדוחות של מבקר המדינה, מבקר הצבא, מבקר מערכת הביטחון, שלא ישמעו איש, רק יקראו את מה שקראו 10-20 שנה. הדוחות של בריק גם. וגם הדוחות של בריק. יחליטו את מי לבוא להביא לעדות, ואני אומר, 10 האלה עוד אפשר למצוא, להטיל עליהם ועדת חקירה אובייקטיבית שרק טובת המדינה בראשם, ויש 10 כאלה במדינה, חבר'ה. לפני שתמשיך בדיון, יצחק, אני רוצה... הערה אחת, חגי עטייה.
מרוב שהוא חסיד של חבריק, הוא כותב ככה, מה זה כל האנשים האלה בחיית? תן לבריק לדבר. אז תשמע, חגי עטייה, קודם כל בריק פה, אורח... לא רק אנחנו מעריצים שלך, בוא נשים את זה ככה על השולחן. אורח כבוד כאן דרך קבע, בלי סוף תוכניות שלי, של זגה, של אחרים, נותנים לו לדבר. רק חשבנו שהדיון הזה, בגלל הרגישויות והנושאים הכבדים, אז מן הראוי שידידנו בריק יושב כאן כל השלוש שעות, ואנחנו רוצים להשאיר את הדיון, להעשיר את הדיון עם אנשים שונים, מחשבות שונות, רק כך מתבררים דברים בתרבות התלמודית שאנחנו מכירים, רק כך. אין דרך אחר, זהו זה. אני רגע, רינת עשור, בבקשה, כן. רינת עשור? רינת עשור, תמצא עד שאתה מוצא. חיים שיין, אני רוצה לשאול אותך, אתה בעצם אומר, תשמע, כולם פה נוגעים בדבר, אבל אתה יודע, אנחנו צריכים לחיות, אנחנו צריכים ביטחון, אנחנו צריכים לפתור את הבעיות שלנו. כולם נוגעים בדבר כי אנחנו רוצים מדינה בטוחה, שחיי יהודים בה אינם הפקר. ולכן אני חושב שאחרי ההבנה שטהרנות פה עלולה להביא אותנו למקום עוד יותר גרוע. כלומר, לא לעשות כלום יותר גרוע מאשר לעשות עם כל הנגיעות. ועכשיו אני אומר, בתוך ההבנה הזאת, אולי תחשוב, אולי תציע לנו, על ההרכב כפי שאתה רואה אותו, ונכון, ברור שכולם נוגעים בדבר. לכולם זה אכפת, כולם מעורבים. עדיין חייבים למצוא בתוך כל זה מנגנון, כשאתה מציע אנשים מבחוץ, לא יודע כמה הציבור יאכל את זה, לא יודע כמה זה לכבודה של מדינת ישראל, לא יודע כמה בכלל יהיה אפשר לחשוף חומרים, כמו נגיד ועדות שמגר למיניהם, שנחשפו לחומרים סודיים בצורה בלתי רגילה, והחליטו חלק מהדברים גם אפילו לא לחשוף. מה אתה אומר? הנקודה שבעיניי החשובה ביותר זה אמון הציבור. עד כמה לציבור יהיה אמון בוועדה הזאת. עכשיו, כדי שתוכל לקבל את אמון הציבור, אתה צריך לכאורה לייצר פה איזה סוג של קואליציה, שיהיה נציגים לקואליציה ולאופוזיציה במרכאות. בסופו של דבר, כל תוצאה שלא תהיה, 50% מהציבור במדינת ישראל לא יקבל את התוצאות של הוועדה. כי יש פה שאלות באמת אקוטיות. גם שאלות של אחריות, גם שאלות של אשמה, ואנחנו רוצים שיהיה מצב שהציבור יבין שההכרעות של הוועדה הן הכרעות אמיתיות שלא נוגעות לדעות קדומות ולתפיסות עולם. אם מכובדנו, האלוף בריק, שאני דרך אגב מאוד מאוד מעריך אותו, אם הוא חושב שיש 10 אנשים כאלה במדינת ישראל, אני חושב שכדאי להציע את השמות שלהם, ויהיה אפשר לבדוק אם באמת האנשים האלה הם יהיו מקובלים על הציבור. ואז אנחנו פתרנו את כל הבעיה. יש לי רק הרגשה, ואני לא רוצה לפגוע באף אחד. אם אנחנו ננסה לחפש את האנשים שהם היום מעל לגיל 80, יש לי הרגשה שחלק גדול מהם יהיו שייכים לאיזושהי קבוצה מאוד מיוחדת ומיוחסת בחברה הישראלית, ואני לא בטוח שזה יהיה מקובל על מי שהוא נמצא היום עד גיל 40. לכן אני חושב שאפשר לשמוע את השמות, להציע את השמות, לבדוק איך השמות האלה מתקבלים בעיני הציבור, ובסופו של דבר להרכיב את הוועדה. אבל בלי ספק, הוועדה היא חיונית להצלת מדינת ישראל. הצבא צריך שיקום, ואני אומר לכם יותר מזה, החברה הישראלית צריכה שיקום. זה לא רק הצבא. מה שקורה בצבא זה סימפטום של מה שקרה בחברה הישראלית לאורך שנים. ואני כנכה צה"ל, שנפצעתי קשה במלחמת יום כיפור, כשאני חזרתי מהמלחמה, היו לי תחושות מאוד קשות. החברים הכי טובים שלי בקורס קציני שריון נהרגו במלחמה הזאת, כולל הטנק שלי שקיבל פגיעה ישירה. ואני ציפיתי שיהיה תיקון, ושדרכיה של החברה הישראלית יתוקנו. ואני מצפה גם היום שיהיה תיקון וצריך לתקן, כי אין לנו ארץ אחרת, אין לנו מולדת אחרת, אנחנו צריכים לדאוג לדורות הבאים. ואני חושב שהדברים שאומר האלוף בריק, ודברים שאומרים אנשים אחרים, ביחס לסכנה המוחשית והמיידית לעתידה של המדינה, זה הדבר שצריך לתקן, בעניין הזה צריך לפעול, אין לנו הרבה זמן כדי למשוך את הזמן. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן.
ותכירו את האיראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים? אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על פרסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן.